תגידו לך, גם אתה היית פעם חלק מגוף שהוגדר אז כארגון טרור, מאש"ף עבדת שם עם יאסר ערפאת וכולי, מה ההבדל? היה לי כבוד לעבוד עם יאסר ערפאת, מנהיג וסמל שהתקבל בבית הלבן, קיבל את פרס אה, נובל והתקבל כאן. זה גם הוביל למהלכי טרור או כאן... במהלך השנים? לא, בסכסוך לאומי, מנהיגים מקבלים אה, החלטות ואחריות, אבל זה סכסוך לאומי.